אתם יודעים מה עשיתם בשבילנו, נכון? יכולים לדמיין. זה כמו מקום של לידה חדשה. מקום של נולדתי מחדש. אם מישהו היה אומר לפרופסור שי אפרתי לפני 3 שנים שהמחקר החשוב של חייו יהיה על פוסט טראומה, הוא היה צוחק שזה התחום של אשתו, עובדת סוציאלית. הוא פיזיולוג, הוא מתעסק בנוירונים ובתאי גזע, לא בענייניה של הנפש. למעשה התחלנו במחקר על פיברומיאלגיה. פיברומיאלגיה זה תסמונת כאב כרונית, ובמחקר הזה לקחנו נשים עם פיברו, והבאנו אותם לסדרת טיפולים בתא לחץ, קבוצת טיפול, קבוצת בקרה, השווינו. והתוצאות היו מאוד יפות. הטיפול בעזרת חמצן בתאי הלחץ שימש עד היום בעיקר לפגיעות פיזיות של פצעים שלא נרפאו בגוף. אבל בשנים האחרונות, בעקבות מחקרים חדשים, שהראו כי טיפול בתא יכול לתקן ולשפר יכולות של המוח, ספורטאי על, בכירים בתעשייה ועשירי המשק, החלו לפקוד את התא בתקווה לשיפור הפעילות המוחית וניסיון לשמר את הנאורים. במחקר הנוכחי של פרופסור אפרתי, אפילו הוא לא האמין למה שתא הלחץ הצליח לעשות למוח של הנחקרות. חלק מהאנשים שנכנסו למחקר החמירו לנו, כאילו החמירו ב-20 טיפולים הראשונים, ועלו להם זיכרונות מודחקים מהעבר. אנחנו חייבים להבין מה קורה פה. אז פרופסור אפרתי החליט לפתוח מחקר חדש. הוא לקח 30 נשים, שהטריגר שלהן לתסמונת הכאב הכרונית נובע מטראומה של התעללות מינית בילדות, כדי לבדוק כיצד תאי הלחץ משפיעים עליהן. ורד שווייצר הגיעה למחקר החדש אחרי 10 שנים שבהן ניסתה כל טיפול אפשרי שלא עזר. הילדה הפגועה שבה היא שניהלה את חייה. בתקופות רעות הייתי יכולה להגיע למצב של 10 מקלחות ליום. לא הייתי מסוגלת ללבוש בגדים, אפילו שהתקלחתי לפני 30 שעה, אבל בגלל שאני צריכה להחליף מערכת בגדים, אני הולכת ומתרחצת עוד פעם. גם ורד הירש הגיע למחקר אחרי שעברה התמוטטות נפשית קשה. בגיל 7 הזמן נעצר לה, ואיתו התחיל גם הריקוד הבלתי פוסק עם המוות. אני הפסקתי להסתכל במראה בגיל... פחות או יותר בגילאים שזה קרה. לא יכולתי להביט על עצמי, כי כל פעם שאיבדתי על עצמי, אני הייתי הפושעת. אפשר היה לבנות וילה מאוד מאוד מכובדת, מכמויות הבגדים שאני קניתי לאורך החיים, כדי להסתיר את הגוף. בעזרת טכנולוגיה חדשה להדמיה מוחית מורכבת, והיכולת להשוות בין נשים שעברו טראומה לכאלו שלא, הצליח פרופסור אפרתי להראות כי לחץ נפשי חמור גורם לפצע ביולוגי במוח. זה מוח של אחת המטופלות שלנו במחקר. אנחנו רואים שבחלק הקדמי פה יש סיבים שהם קטועים, וכשאנחנו נותנים טיפול, אנחנו מאפשרים לפצע הזה שהיה פה להירפא. ואז אנחנו רואים שנוצרים פה סיבי עצב חדשים. שזה מבחינתנו זה סוג של מדע בדיוני. אני למדתי בבית ספר לרפואה, שאי אפשר לחדש נוירונים. אופס, הנה. ואז הרבה מאוד מהסימפטומים שקשורים לאיבוד רגשי, לתקשורת סביבתית, לדימוי עצמי, דברים שחשבנו שהם פסיכולוגיים לחלוטין. פתאום אנחנו מבינים שיש פה קשר ביולוגי מאוד מאוד חזק. כן, אתם שומעים נכון, מה שפרופסור אפרתי טוען, שלמעשה טראומה נפשית היא לא רק נפשית. 28 נשים מתוך ה-30 שהשתתפו במחקר העידו על כך שהבריאו מהטראומה. זה הציור עם התא לחץ. שהיית מציירת תוך כדי הטיפולים? תוך כדי הטיפולים, כן. והיו ציורים שבעצם של איזשהם זיכרונות שעלו, זיכרונות שאמרת שפתאום התחילו להתחדד תוך כדי? כן. אחד הזיכרונות היה שמישהו מתחכך עליי במחסן של האופניים, ואז נכנס בחור, והוא צועק על האיש והוא דוחף אותו, והוא לוקח אותי על הידיים ומעלה אותי הביתה. ואת מי שציירתי זה את הבחור שלקח אותי על הידיים, ובעלי שגדל איתי באותו בניין, זיהה אותו כשכן שלנו. 40 שנה אחרי,
אותו זיכרון מעומעם של ורד הופך לתמונה ברורה של השכן שהציל אותה. התחושה של הלם, שבאמת חוזרים זיכרונות בחדות, פתאום זה שם לזה כזה חותמת מוחלטת שזה אמיתי. הזיכרונות המודחקים שעולים במהלך הטיפול יוצרים מעין סדר חדש בטראומה של המטופלות. המחקר עכשיו שעשיתם, מה הוא משנה בעצם מבחינת תפיסת הזמן? הוא משנה את זה שפתאום יש עתיד, העבר הופך להיות עבר. וזה משהו שלא קרה בטיפולים פסיכולוגיים או פסיכולוגיים? זה לא קורה. יש השלמה עם המצב. זה הבדל עצום. זה בין הקלה של סימפטומים לבין עברה. זה מרגיש לי מילה ממש גדולה להגיד, להבריא אותם. זאת אומרת, את משתמשת בזה בביטחון מלא. הטראומה הזאת מסתיימת. המשמעות העמוקה שלה, שהיא זאת שמכוונת את כל חיי, מסתיימת. רק מי שחי לידי יכול להעיד כמוני על השינוי הכל כך דרסטי. לחמצן הנקי הזה מחיה נפשות מתות. אנחנו רוצים לא לחכות שהנשים יהיו מבוגרות כדי לטפל בהם כמו שעשינו במחקר הראשון, אלא לקחת את הנערות זמן קצר ככל הניתן מהאביוז הקשה שהם עברו, ולטפל בהם אז. בתאי הלחץ כבר מתנהל בימים אלו מחקר פוסט-טראומה חדש על חיילים שמבצע צוק איתן לא עוזב אותם. כן, זהו עולם מחקר חדש ומלהיב, שכל מה שצריך זה לתת לדמיון להשתולל. מסתבר פשוט שזה כבר לא עולם דמיוני.